טוב, אני רוצה להתחיל בפרשת השבוע. יש הרבה דברים מעניינים, אני חושב שגם מחזקים, במיוחד בציבור הנשים. כולכם בטח מכירות את הסיפור של יוסף. יוסף היה יפה תואר ויפה מראה. אין אף אחד בתורה, אף גבר בתורה שהתורה מעידה עליו שהיה יפה תואר ויפה מראה. אני לא יכול לדמיין את הדמות שלו, את היופי שלו, אבל הוא היה מאוד מאוד יפה. והצדיק הזה, לא רק שהוא היה יפה בגופו, הוא גם היה יפה במעשיו. הוא היה הבן המועדף על יעקב אבינו. ויוסף הצדיק נמכר לעבד. נמכר לעבד לבית אדוניו. ובבית אדוניו, לפוטיפר, ושם אצל פוטיפר, מה הוא היה עושה? לא למדתם פרשת השבוע? לא למדתם? או, זה לא טוב. בשביל מה יש לנו פרשת השבוע? בשביל שנדע מה כתוב שם. שנתחזק מזה. אז תראו, יוסף היה צדיק גדול. באמת צדיק. והוא היה שם שמיים שגור בפיו. התורה מעידה עליו, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי. וירא אדוניו כי השם אימו. יוסף היה, הקדוש ברוך הוא איתו. המדרש מספר, היה האדון שלו אומר, תעשה לי כוס תה. היה בהם קלקן של כוס תה. לפני שהיה מוזג לו את התה, לא, אמר לו, אני רוצה אייסטי, אני רוצה תה קר. נעשה לו נס והתה נהפך להיות קר. אמר לו, אני רוצה פושר. נעשה לו נס ונעשה להיות פושר. אחרי זה אמר לו, אני רוצה תה חם. מאותו קלקן שופך, נעשה לו תה חם. כל דבר שהיה עושה, הקדוש ברוך הוא היה מצליח איתו. יוסף, ויהי השם את יוסף. וכשהוא מצא חן בעיני הבעל הבית שלו, והצליח בכל מעשי ידיו, מה התחיל יוסף? לסלסל בשערותיו. התחיל להתייפייף, מה שנקרא. היה עושה קצת פוני, קצת מתלבש, קצת עושה מה שנקרא שופוני אנס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה חושב, אבא שלך יושב באבל? היה לו טוב כבר ליוסף. פוטיפר ראה שיוסף כל כך טוב וכל כך צדיק, נתן לו את כל המפתחות. לבית האוצר, הכל אמר לו, אתה בעל הבית. יוסף היה מושל, וכל הבית של אותו שר גדול. ויוסף ראה שטוב לו, והתחיל לסלסל בשערותיו. פשט יוסף מסלסל בשערותיו. מה, הוא היה צדיק מקודם, לא? מה זה מסלסל בשערותיו? מה, הוא נהיה אישה פתאום? וגם, מה אתה מעמיד את עצמך בניסיון? אתה הולך עכשיו, אתה יודע שאלו הרי המצרים האלה כולם רשעים. ואנשים שם הם לא צנועות. מה אתה מביא את עצמך לידי ניסיון? אתה מתלבש ככה ומסלסל לשערותיו, זאת אומרת, חוץ מזה שהוא היה בחור יפה, הוא גם היה ממשיך להתייפות יותר. היה מתלבש, כל יום היה שם ורסאצ'ה, ארמני, כל יום מרביץ איזו הופעה, נעליים ככה שפיץ. אתם מכירים את הרסאבי נעלי שפיץ ומסכנים, כל היום סובלים, ואחרי זה צריכים כל הלילה עם רגליים למעלה, שהרגליים שלהם קצת התאוששו. אז שהוא לא יאומן, כל היום הוא סובר רק שיש לו נעלי שפיץ. איפה זה חלג'לו זה, תגיד לי? בקיצור, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לי יוסף הצדיק, תשמע חביבי, אתה חושב שאתה ככה ואבא שלך מתאבל עליך ובוכה? אני אגרה לך את הדוב, אני אשלח עליך את אשתו של פוטיפר. כולם חושבים שאשתו של פוטיפר הייתה משוגעת. מה יש לה? מה התלבשה עליו מסכן? דעו לכם שיש את פוטיפר, הייתה אישה מאוד חכמה ומאוד חשובה. היא לא יכלה לעמוד בצניעות וביופי של יוסף. למה? היא לא שמרה על העיניים שלה. מה את מסתכלת על מישהו שלא שלך? מסתכלת. ואז היא נהייתה מה שנקרא בלשון שלנו, כך אומר המדרש, מה שאני מספר לכם עכשיו זה הכל מדרשי חז"ל. נעשתה חולת אהבה. מה זה חולת אהבה? נהייתה משוגעת מרוב שהייתה אוהבת את יוסף. וכל החברות שלה היום אומרות לה, תגידי לי, מה יש לך? מי זה יוסף הזה? מה את עושה רעש וצלצולים? אמר להם, אתם לא יודעות מזה. עשתה יום אחד בסיבה. ונתנה לכל אחד לחתוך תפוחים ועם סכין ביד. קרא לי יוסף. יוסף, בוא רגע יוסף. ואז יוסף נכנס לחדר, וכל הנשים שם, כל החברות שלה, הסתכלו על יוסף, מרוב שהסתכלו עליו, הם חתכו את הידיים שלהם. הם לא שמו לב, הם חותכו את הידיים. מרוב האהבה של יוסף, כשהוא יצא, אמרה להם, אתם מבינים למה אני ככה? בקיצור,
המשיכה כל יום. הייתה באה אליו, אומרת לו, תעשה, בוא תהיה זה, תעשה עבירה, תעשה עבירה, תעשה עבירה, תעשה עבירה. יוסף הצדיק אמר לה, אמרה לו, אני אקור לך את שני העיניים, שתי העיניים. אמר לה, השם מתיר, השם פוקח עברים. אמרה לו, תודה רבה עותק. אמרה לו, אני אכניס אותך לבית הסוהר. אמר לה, השם מתיר אסורים. וכן הלאה, המשיכה בזה, אמרה לו, אני אכפוף לך את הגב. אמר, השם זוקף כפופים. בקיצור, על כל דבר ודבר, עד שיום אחד, אז שאלה אותו, למה אתה לא מסכים? אבל אף אחד לא רואה. אומר, הקדוש ברוך הוא רואה. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, הוא רואה. לא הסכים. יום אחד הלכו כולם, והיה ניסיונות של שנה שלמה, 12 חודש. 12 חודש, הייתה כל יום, אומרת, אומר המדרש, הייתה מחליפה בגדים, בבוקר הייתה שמה בגד, בצהריים שמה בגד חדש, ובלילה הייתה שמה בגד אחר. וככה היה ממשיך, ואתם מבינות באיזה מצב יוסף נמצא? הוא לבד בארץ נחר, הוא עזב את אבא שלו, גדול הדור, צדיק הדור, אין לו מי ללמוד תורה. בשיעור השני, שנדבר על אמונה, אנחנו נראה איפה אנחנו מול יוסף. איך יוסף נשאר צדיק, ולא רק צדיק, הוא נשאר יהודי ירא שמיים ושמח, כשהוא היה בבית אדוניו המצרי. אנחנו עוד מעט ננסה לדמיין, אם אנחנו חס ושלום בן אדם עכשיו היו לוקחים אותו, שמים אותו עכשיו, מוכרים אותו לעבד, לחיזבאללה. מה אתם אומרים? יישאר לו מצב רוח או לא יישאר לו מצב רוח? וואי וואי וואי, רק לראות את החיזבאללה. ככה היה יוסף הצדיק, הוא נשאר בצדקותו, וזה הניסיון. הים ראה וינוס, אומר המדרש, הים ראה וינוס, מה הוא ראה? בקריאת ים סוף, ראה ארונו של יוסף, נס מפני הנס. יוסף הצדיק ברח, ואיזה ניסיון היה לו. המרשעת הזאת, באותו יום שכולם הלכו, היה להם עבודה זרה בנילוס, אמרה, אני חולה. תפסה אותו, הכניסה אותו לחדר, היה לה שם הפסל, שאותו הייתה עובדת. היא כיסתה לו את העיניים לפסל. אמר לה, למה את מכסה לו את העיניים? אומר, שהאלוהים שלי לא יראה. אמר לה, האלוהים שלך לא יראה, אבל האלוהים שלי רואה הכל. אתם יודעים שכולם חושבים, בתורה לא כתוב את זה. כולם חושבים שיוסף לא רצה לעשות עבירה, אבל במדרש כתוב שיוסף בסוף רצה לעשות עבירה. מה קרה? התגלה אליו דמותו של יעקב אבינו עליו השלום. אמר לו יעקב, יראה לו את 12 אבני החושן. הכהן הגדול היה לו חושן של היהלומים, אבני חן על החזה, וכל שבט, ראובן, שמעון, לוי, יהודה ויוסף. יראה לו, אמר לו, בני, אתה רוצה שהשם שלך יהיה על החושן? לדיראון עולם? ואז פרש מהעבירה. מה עשה? ברח משם, ולא רק ברח משם, השאיר את הבגד בידה. הוא לא רצה אפילו ללא. מה אתה פרח? קח לה את הבגד, תלחם איתה. הוא עדיין כיבד אותה. הוא לא רצה לבזות אותה והשאיר לה את הבגד. וכשהוא ברח, מה עשתה המרשעת הזאת? הלכה לכל החברות שלה ואמרה, עכשיו כולנו ביחד, כי היא פחדה שלא יאמינו. כל החברות שלה ביחד, אמרה להם, כולנו נגיד שיוסף הזה הוא רשע גדול וכל הזמן הוא מנסה לעשות עבירות. ובאמת כולם הלכו, הגיע פוטיפר בעלה מהעבודה זרה שלו, הוא שמע את זה וחמתו בערה בו, רצה להרוג אותו. באמת, למה הוא לא הרג אותו? זה פלא. אדם שומע כזה, כאלה מעשים, מיד הולך ורגל במקום את יוסף. פוטיפר ידע שיוסף צדיק. הייתה להם בת. מי זו הבת הזאת? אסנת. איך אסנת הגיעה לשם? יודעים מה זו אסנת? אסנת, מאיפה נולדה? אסנת נולדה, היא הבת של דינה. אסנת היא הבת של דינה. דינה עם המעשה שקרה שם עם שכם בן חמור, נולדה אסנת, מדינה, מהבת של יעקב. והאסנת הזאת היה בושה גדולה, לא יודעת מה לעשות איתה. אז שלחו אותה, שלחו אותה למצרים, ושם הקדוש ברוך הוא עשה נס, ופוטיפר ואשתו לקחו אותה כבת מאומצת. והיא הייתה שם עם יוסף, והיא אמרה לאבא שלה, המחורג, לפוטיפר, תדע לך, זה לא נכון. וזו הסיבה שהוא לא הרג אותו. הוא בא ליוסף ואמר לו, תשמע ידידי, אני יודע שזה לא אמת, אבל אני לא יכול להשאיר אותך פה, אני חייב לשלוח אותך. ובאמת הוא שלח אותו לבית האסורים. אני רוצה לשאול אתכם, נשים יקרות, מה המוסר השכל שיש לנו פה מיוסף? הרי זה סיפור, מי שהתבונן בו, מה שהתורה כותבת, זה לא סיפור, כדי שאני אבוא לספר לכם עכשיו סיפורי, מה שנקרא אלף לילה ולילה.
הסיפור הזה יש לו מטרה, שנלמד ממנו משהו. מה המוסר השכל שאנחנו לומדים מיוסף? קודם כל, יוסף הצדיק אשם במרכאות במה שקרה לו. למה יוסף היה מתייפייף? אומר המדרש, מסלסל בשערותיו. היה הולך כל יום מתלבש, לובש בגד חדש. אתה צדיק, תגיד לי, משעמם לך, מה אתה עושה עכשיו דאווינים, עושה פוני, עושה בלוריות, מרביץ ככה הופעות? בשביל מה אתה עכשיו מסבך את עצמך? יוסף חשב, אתם יודעים מה היה החשבון של יוסף? יוסף חשב, אני אבות הקדוש ברוך הוא, אני אנצח את יצר הרע. אני אתגרה ביצר הרע ואני אנצח אותו. אני לא אלך עם היצר הרע כמו שכולם הולכים ואורחים מיצר הרע. אני אתהיה יפה ואתלבש ואתגלח ואסדר את כל הבגדים ואסדר את כל הדברים ואני אנצח את יצר הרע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עם יצר הרע לא משחקים. עם יצר הרע לא משחקים. ותראו מה שקרה. אתם יודעים כמה שנים היה יוסף בבית הסוהר? 8 שנים. 8 שנים יושב בבית הסוהר יוסף על זה שהוא חשב לשחק כביכול עם הקדוש ברוך הוא ולהתייפייף. נשים יקרות, בסופו של דבר, תראו לאן הוא הגיע, הוא הגיע לבית האסורים, ישב שם מסכן בכל הצער וכל הכאב. על מה זה הגיע לו? על זה שהוא חשב שהוא יתגבר על יצר הרע. ויש את פוטיפר, יש את פוטיפר, לדיראון עולם היא תיזכר. לדיראון עולם. היא לא שלטה על היצרים שלה. לא שלטה על היצרים שלה. תראו מה שקרה בסוף. בואו נעשה רגע חשבון, נשים יקרות. אתם יודעות מה הדור שלנו היום. הדור שלנו הוא דור מטורף. סיפר לי רב שבוע שעבר שבירושלים, בבית הדין, יש בכל יום הרבה גיטים שעושים לצערנו בעוונות הרבים, אבל 9 גיטים בבית הדין בירושלים ביום זה בגלל האינטרנט. בגלל האינטרנט. מה יש באינטרנט? אתם יודעות מה זה 9 גיטים באינטרנט בגלל אינטרנט? נראה לכם הרבה, נכון? אני אגיד לכם, מה קורה באינטרנט? אני לא כל כך בקיא בכל הפרזים, אבל מה שאני הבנתי, יש פייסבוק, או החבר מרעים, אני לא יודע בדיוק את כל החברים האחרים, זה השם היחיד שקלטתי. אחד אמר לי, הרב, מה, אתה מכיר את כל האינטרנט? אמרו לי שמות, אמרו לי ככה וככה וככה. אני אמרתי, יש לי, אורך השם לא מכיר את זה. מה קורה שם? חברים, מה רב בחברים, נכון? אז אני, יש לי חברים, אני שם את התמונה שלי, חס ושלום, כן? שם את התמונה, מי רוצה להיות חבר שלי? ואז האור פלוני אלמוני אומר, וואלה, זה בחור נחמד, אני רוצה להיות חבר שלו. בא עוד אחד אומר, אני רוצה להיות חבר שלו. אז חברים, יאללה, גם זה לא טוב, למה? זה משוגע עם החברים האלה, מי משעמנו להסתובב באינטרנט? לך לדבר עם אשתך, מה אתה משומע? לא, משעמנו לדבר עם אשתו, לך שחק באינטרנט. עכשיו, ואישה מה? מי רוצה להיות חבר שלי? עכשיו, היא אישה, היא לא התכוונה לעשות מעשה רע. היא רוצה חברים, מה יש? באמת, מה רע בחברות? אני רוצה להכיר אנשים קצת, אני רוצה להכיר אנשים מהולנד, אני רוצה להכיר אנשים משוויץ, אני רוצה קצת להכיר מאמריקה. מספיק, התחתנתי עם איזה מישהו מרחובות. אני רוצה מישהו יותר עמוד כאן. סתם, אני צוחק, אני לא רגע לרחובות. הם צדיקים לרחובות. אתה יודע, אחת התחתנת פה עם איזה בחור ישיבה, אומרת, שמע, בחור משעמם, הולך לכולל, חוזר, לא יודע לספר בדיחות. תראה, יש הרבה... ואז היא נכנסת לזה, והיא פתאום עושה לה טוק טוק, טוק טוק. אפשר להיות חבר שלך? מי אדוני? אני לא תמיד צדיק, יהודי, ירא שמיים, סתם, מחפש אין שדבר את הזמן. והוא מעביר את הזמן, והיא מעבירה את הזמן, ובעלה בכלל מסתול יושב בצד ולא יודע מה עושה, לא מעניין אותו בכלל. וזה ככה מתחילים בעיות. בשניות, משפחה נהרסת, בשניות. מתחיל בקלות דעת. עכשיו, מה קורה בסופו של דבר? אתם חושבים שאותה אישה, שבסופו של דבר נפלה והתרסקה והגיעה לאן שהגיעה, יהיה לה טוב בחיים? בחיים לא יהיה לה טוב. תסתכל על הילדים שלה בפרצוף, תסתכל על הילדים שלה, והיא תדע לדיראון עולם שהיא הרסה להם את החיים, בגלל שטות. שהיא חשבה שמה שהרבנים אומרים, שזה אסור ולא כדאי וזה, זה הרבנים פנאטים, שוגעים לנו. הם לא בקדמה. הרבנים רוצים לשמור על הבית שלכם. מה המטרה שלנו? מה המטרה? שיהיה אהבה בין בעל לאשתו. האינטרנט היום הורס את הבית, כי האדם מגיע הביתה, הורס למחשב כמו מטורף,
ואשתו, וכשאשתו רואה שהוא לא מדבר איתה, אז היא גם הולכת למחשב. אין תקשורת בבית. לא יודעים לדבר. לא יודעים גבר ואישה שהמהות שלהם זה להיות בשר אחד. והיו לו בשר אחד. מה המטרה של גבר ואישה? להיות האחד, שהבעל ירגיש את הכאב של אשתו, ואשתו תרגיש את הכאב של בעלה. אהבה מוחלטת, מושלמת. ואם אדם בא הביתה ולא יודע לתקשר איתו, הביתה זה לא יחזיק מעמד. ואנחנו בידיים שלנו עושים את זה. בידיים שלנו עושים את זה. כי זה גורם לנו, אני אתן לך דוגמה. אישה נהנית ממחמאות. אין אישה בעולם שלא נהנית ממחמאות. האמת שאין אדם בעולם שלא נהנה ממחמאות. אפילו ילדה הקטנה שלי, שהיא מתחילה ללמוד את האותיות, ואיזה ילדה חכמה, היא מתרגשת. אין אדם בעולם שלא מתרגש מאיזה מחמאה טובה. זה כיף. אישה אוהבת מחמאות. עכשיו, היא מתלבשת ככה, משהו כזה, ככה, עושה רעש וזה זה, קבלת מחמאות. חוזרת הביתה, בעלה לא מחמילה. למה בעלה לא מחמילה? כי בבית היא לא מתלבשת ככה. אז מה, לא יש להחמיא? בבית עם ה... מה, אתם זוכרות החלוק עם ה... ממיני מיכאל ומשמאלי גבריאל. פה יש הפליטה של הגדול, ופה הפליטה של הקטן, ועוד אחד קינח את האף שם על החלוק. זה מה שהיא הולכת בבית. אז מה יוצא? אתה יודעת מה יוצא בסוף? יוצא שאותה גברת, מסכנה, בחוץ היא מקבלת מחמאות, בבית היא לא מקבלת מחמאות, באופן טבעי, באופן טבעי, האהבה שלה לבעלה יורדת, והאהבה שלה לאנשים בחוץ עולה. זה בית שנהרס. זה בית ש... מה זה נהרס? אתם תגידו לי, רגע, אבל הם לא מתגרשים. תגידי לי עכשיו, אני מכירה אישה שהיא מתלבשת שלא בצניעות. לא בצניעות. והנה, היא חיה עם בעלה. אתם חושבים אבל שיש אהבה אמיתית ביניהם? אז אני אגיד לכם, השבוע קיבלנו טלפון. לצערי הרב על אישה נשואה, שהיא הולכת עם פאה, ככה הבנתי, ככה... לאלה או לאלה, מה שנקרא, מהדרת בפאה ומנפנפת ברוח, לשיקול השיטות, אני מדבר לכולי אלמה, פאה לכולי אלמה, והיא רוצה להוריד את הפאה, היא לא רוצה אותה, היא אומרת, מה זה השטויות האלה, מה אני עושה, על מי אני עובדת? הרי בינינו, היא הולכת בחוץ ומנפנפת ברוח, ובבית היא נראית כמו סמרטוט אחרי ספונג'ה. אז מה העניין בזה? היא רוצה להוריד. משהו מדהים. מי לא נותן לה? בעלה. ובעלה רוצה שהיא, תקשיבו טוב, תראו איזה עולם מטורף. בעלה רוצה שהיא תלך עם זה, בכל מקום שהוא הולך שהיא תלך איתו. אז אמרתי, לכאורה, אם הוא רוצה, אולי הוא רוצה שהיא תהיה יפה, אני לא יודע מה יש לו. אז לפחות גם בבית שירצה, נכון או לא? שבת, אתה יושב בבית עם אשתך, אם אתה רוצה שהיא תהיה, אז תשים עכשיו. בבית הוא לא רוצה. מה? בבית הוא לא רוצה פעם. רק בחוץ. השלום בית שם, קטסטרופה, מה זה קטסטרופה? אני לא יודע אם אתם מכירות רמות כאלה של דברים. תבינו שהאישה מסכנה, היא רוצה להיות טובה, וכופים עליה, לבוא וחס ושלום להתנהג בצורה לא צנועה, וזה יוצא הפוך על הפוך. אמרתי לכם כבר כמה פעמים, נשים יקרות, מי שילך נגד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו. מה שכתוב בפרשת השבוע, ואי השם את יוסף ואי איש מצליח. אתם יודעות מה זה ואי השם את יוסף ואי איש מצליח? אני כל הזמן התפללתי לקדוש ברוך הוא שיזכה אותי שכואב לי הכתוב הזה. ואי השם את יוסף. שכינה שרתה על יוסף כל הזמן. כולם אהבו את יוסף לא בגלל שהוא היה יפה תואר, בגלל שהשכינה שרתה עליו. יש אישה בעולם שיכולה להגיד אני אצליח נגד הקדוש ברוך הוא. נגד הקדוש ברוך הוא. אם אני אתן לכם דף עכשיו, כל אחת ואחת מכם, הרווקות והנשואות, אני אתן לכם עכשיו רשימה של דברים, מה את רוצה מהקדוש ברוך הוא שייתן לך בחיים? מה שאת רוצה תבקשי. אתם בטח תרצו בעל. צדיק, נכון? גבוה? 1.80 מטר? אה? לא חשוב? חשוב, מידות. מידות, כל הכבוד. שיהיה 1.70 מטר, אבל עם מידות, לא 1.80 מטר ועושה כל היום שחצנות. שיהיה, לא משנה מה יהיה הכובע שלו, שיהיה יהודי עם מידות טובות, שיכבד אותך. היום התקשרה אליי בחורה. בחורה, אני לא יודע מאיפה בדיוק, אולי איזו מדרשה של בנות, ואמרה לי שהיא כמעט התחתנה עם אברך בן תורה. היא כמעט התחתנה איתו,
וההורים שלה מאוד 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 לוחצים עליה. לא יודע איזה הורים היא נפלה, אבל שלא נפלו לי בידיים, מה הייתי עושה להם? שעים. מה אתם רוצים מהילדה מסכנה? ילדה צדיקה, רוצה להתחתן עם בן תלמיד חכם. לא, שטויות. אני אגיד לכם סוד דרך אגב. אני אגיד לכם סוד. אני מלמד בכמה וכמה מקומות. יש פה ברוך השם 67 אברכים. 67 אברכים. תזכרו טוב מה שאני אומר לכם. אני מלמד בכמה וכמה מקומות. בעלי בתים. לאברכים פה יש יותר כסף מהבעלי בתים. אתם מאמינות לי או לא? אתם לא מאמינים. אברכים פה, כל אחד יש לו איזה 200 אלף בצד, אחד כבר קנה דירה, בין 25 קנה דירה, אחד כבר רוצה חמים לקנות לו עוד דירה, אולי להשקעה. כמעט כל אברך פה יש לו דירה. ובאנשים שעובדים בחוץ, עובדים כל היום למחייתם, הוא עובד ואשתו עובדת, רובם אין להם דירה. איפה השכל של אנשים? משתבח שמולד, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לבן אדם, הוא צריך אותך עובד בשביל לתת לך פרנסה. הקדוש ברוך הוא מלך העולם משתבח ויתעלה שמו. אני עכשיו, אני חוזר למכתב. אני נותן לכם מכתב, נשים יקרות. תמנו את המכתב. 5 בקשות. יש את הדג שנתן 3 משאלות, אתם מכירים את דג הזהב הזה עם הסיפור של ה... לא יודע מאיפה הביאו את הסיפור הזה. דג הזהב עם 3 משאלות שלו, אני נותן לכם 5. תרשמו 5 משאלות. מה המשאלות שתבקשו? הרווקות אמרנו, כרגע חתן. אחרי זה נדבר. סיפר לי היום משהו מדהים, אני כל פעם נזכר בסיפור. תקשיבו, תראה איך את הקדוש ברוך הוא. היה פה אברך ניגש אליי, אומר לי, הרב, אני כל החיים שלי נתתי חומש. התחתן לא מזמן. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בחור, ישיבה. עכשיו, מה זה חומש? האבא שלו נותן לו 200 שקל דמי כיס. הוא נותן לו 40 שקל. חומש, זה הרבה, נשאר לו רק 160. זה ניסיון קשה. מה אתה אומר? תגיד לי, איך הוא יהיה עשיר? נכון או לא? הרי חומש זה הבטחה לעשירות. מי שייתן חומש, יהיה עשיר. הקדוש ברוך הוא מבטיח. תיתן חומש, תהיה עשיר. עכשיו בא בן אדם, נותן חומש, איך הוא יהיה עשיר? מה אתם אומרות? דחילת, 160 שקל ברכה? מה יעשה לי 160 שקל? תן לי ברכה רצינית. בסוף מה אומר לי? לי יקנה לו דירה, עם הדמי כיס של ה-200 שקל. בקיצור, הצדיק הזה, אני רואה את זה בדיעבד, הצדיק הזה הסתדך עם בחורה, הוא אמר לי, זה משהו במחשב, אפילו לא זוכר מה הוא אמר, לא הבנתי כל כך מה הוא אמר. היא מנהל, לא מהנדסת תוכנה. מנהלת חשבים? לא, במחשבים. לא, יותר ממתכנתת. מנתחת מערכות. אז זה נשמע מפוצץ, אה? מנתחת מערכות. עכשיו אני מדמיין, מה זה מערכות? מנתחת מערכות. בקיצור, הבחור שלי התחתן, וכסכן, אמרתי לכם, מדמי כיס של ה-200 שקל. אה, אתם יודעות מה זה מנתחת? אני לא יודע מה זה מנתחת. זה נשמע, אבל משהו מפוצץ. זה מלא כסף. הקדוש ברוך הוא סידר לו בחורה, ברוך השם, עובדת, מכניסה 20,000 שקל בחודש. ההוא נתן חומש מה-200 שקל מעשרות. הקדוש ברוך הוא הביא לו אישה, חביבי, יושב הפנטי כמו הפנטי. אומר, לא הרב, אני ברוך השם. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מקבל פה משכורת זעומה, אתה מספיק לך? אומר, כן, ברוך השם, אשתי מנתחת מערכות. אז התחיל להסביר לי מה זה מנתחת מערכות. אף פעם אל תפקפקו בקדוש ברוך הוא. אף פעם. בחיים. אם הוא מבטיח הוא מקיים, תדעו לכם. הוא מבטיח הוא מקיים. השאלה היא מי הולך אחריו ומי הולך אחרי השטויות של כל העולם הזה. אני חוזר לדף של 5 שאלות. 5 בקשות. אני רוצה שתכנסו איתי רגע, אבל. אני נותן לכם דף עם 5 משאלות. מה את מבקשת? עוד דירה. אני בא כי עוד לא פרייר. אני לא חושבת פעמיים. מה עוד דירה? שיהיה עוד הכנסה כאילו? לילדים. אבל אין משהו ככה יותר קרוב, דירה לילדים, משהו... אני מבקש סייעתא דשמיא. במה? בהכל, מה? איש מצליח. ויש שמית יוסף. מה אתם שם רוצות? מה אתם מבקשות? אתם אפילו לא יודעות מה לבקש. דירת שמיים. פרנסה בשפע, ילדים בריאים. או, פרנסה בשפע, באמת, תודה רבה, אני צריך לשכנע אתכם. בבקשו. אם אתם לא יודעות מה לבקש,
אם אתם לא יודעות מה מבקש, אתם לא מעודכנות בכלל. אתם לא מדברות עם הקדוש ברוך הוא בכלל. אני מבקשת ממנו דברים, ברוך. מה את מבקשת? עכשיו אני אתן לך רשימה. מבקשת בעל, בית, ילדים, דירה בבני ברק. או. אם יש קנטוש, בעלי יכולה לשבת וילמד, ולא יהיה מי שיפריע לו. יפה. לא שמעתי אף אחד מכם שאומרת, אני רוצה בעל צדיק, תלמיד חכם. יש כבר. אבל ברק יותר לא פרד, לא יכולה להיות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אוקיי. לא, אבל בעל יעני, באמת, צדיק, צדיק, תלמיד חכם. הוא באמת צדיק, צדיק. כן? לא רוצה יותר, אני מספיק לך? לא, ברור שעוד. בבקשה עוד, מה את מתקמצנת? לא, אני פרדת שיעלה. שיעלה, בדיוק. רב ראשי לישראל. רב ראשי לישראל. כמו הרב עובדיה. אמן. למה איבדתי את הדרך הזה? בבקשי, אל תפחדי. זה דרגות ככה. תבקשי, על חשבונך. לא, אני זה לא. הקדוש ברוך הוא, יש לו מספיק, אל תדאגו. הוא לא, אל תתקמצנו על הקדוש ברוך הוא. תבקשי, תבקשי, באמת. מה אנחנו מתקמצנים עליו? בריאות, בוא נגיד ככה, בוא נעשה סדר. ואני אעזור לכם בבקשות שתבקשו מהקדוש ברוך הוא. קודם כל, דירה? בריאות. לא. בת. לא. קודם כל שנזכה לעבוד את אבא שבשמיים, שיעיר לנו את העיניים, שיפתח לנו את העיניים להכיר אותו ולאהוב אותו. זו המתנה. יותר. יותר. אם הייתם אוהבות אותו מספיק, לא נצטרך לשכנע אתכם לכלום. הייתם עכשיו כבר כל היום רק נשיקות עליו. כפרה עליך ריבונו של עולם, אין עליך בעולם, רואה אישה ברחוב, בואי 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 נערך את אבא שבשמיים. שייתן בנו אהבה, אהבה אמיתית, אתם יודעים איזה כיף לאהוב את השם יתברך? את אף פעם לא לבד, אף פעם לא לבד. יוסף בבית האסורים, אצל החיזבאללה, בכל מקום, ויהיה שם את יוסף, אתה כל הזמן ביחד איתו. זה דבר ראשון. מה זה יראת שמיים? שנאמין באמונה שלמה שיש מלך לעולם. זה דבר ראשון. דבר שני זה בריאות. שייתן לנו כוח, בריאות לנו ולילדים שלנו. אתם יודעים למה לא מבקשים בריאות? אנשים מבקשים כסף, כי הם מקבלים את הבריאות בתור מובן מאליו. מתי מתחילים לדבר על בריאות? אתם יודעים שלפעמים אני סנדק, אז מבקשים, אנשים באים מבקש ברכות. הצעירים מה מבקשים? פרנסה, כסף. המבוגרים בריאות. ה-150 ומעלה, מה לברך אותך? בריאות. עזוב כסף, ראיתי מה עשה לי הכסף, לא עשה לי כלום. תן לי רק, תבקש רק, תבקש רק בריאות. והזקנים אומרים, עוד קצת, תן עוד קצת כמה ימים, לספור כמה אוטובוסים ברחוב, בזה. בן אדם, ככל שהשכל שלו מתבגר, הוא יודע מה לבקש. ויותר מכל נשים יקרות, שיהיה לכם נחת מהילדים. ונשים צעירות, נשים צעירות, לא מבקשות על הילדים שלהם. למה? הן חושבות, הילד מקסימום, מה זה נחת? שישחק כדורגל שיפגיע גולים, מה יעשה, מה הנחת? אבל אתם לא יודעות עוד מעט הילדים גדלים. הילדים גדלים, ומתחילים שיעורי בית, ומתחילים שידוכים, ופתאום את רואה את הילד שלך במקום לשבת וללמוד בישיבה, את רואה אותו חס ושלום, לא, תתפללי על זה מעכשיו, תבקשי על זה מהקדוש ברוך הוא עכשיו. ויותר מזה, נשים יקרות, יש דבר שיותר כואב מכל דבר אחר. מה עם הבת שלך? את תרצי שהבת שלך תלך ברחוב וכולם יסתכלו עליה? היית רוצה את זה? היית רוצה את זה? לא. תבקשי מהשם יתברך, תפקי אליו בדמעות, ריבונו של עולם, תן לי ילדות צנועות שיעשו נחת רוח לאבא שבשמיים. תן לי ילדים צדיקים שיהיו קדושים וטהורים, שלא יתקשרו אליי כל יום מהבית ספר או מהישיבה ויגידו, הילד שלך עושה פה בלגן. וכמובן פרנסה. פרנסה. היום ראיתי כותרת בעיתון. המיתון כבר כאן. וואי. המיתון כבר כאן. אתם מאמינות לזה שהמיתון טוב? מיתון של היום? חס ושלום, אין מיתון, לא יודע. מיתון של היום? לא יודע, לא בטוח. מיתון של... יכול להיות ישן, אבל זה היה כתוב בעיתון. המיתון כבר כאן, השם מרחם עליהם. איזה מיתון ואיזה בטיח. איזה מיתון? אצל הקדוש ברוך הוא יש מיתון? אצל הקדוש ברוך הוא יש מיתון. את בת שלו? ברור. אז איך יש לך מיתון? לי אין מיתון, ברוך השם. יופי, לך. אני מסתדרת בעולם. את מסתדרת. אין מיתון. למה? מי מפרנס את העולם? פתאום נזכרתם בו? מה, איפה הוא היה עד עכשיו? אין מיתון בעולם, זה שקר. יש בורא לעולם. יש מלך לעולם. מה זה מיתון?
בברכת המזון, ברכתם ברכת המזון? מה אמרנו ברכת המזון? האל הזן אותנו ואת העולם כולו בטובו וכן. מי זה האל הזן אותנו? שר האוצר או נגיד בנק ישראל או דוקטור אמריקה, אנקל סם? השתבח שמו לעד מלך העולם, הוא הזן ופרנס את כל העולם. מה זה מיתון? מי שמאמינה שיש מיתון, באמת היא תהיה במיתון. מי שמאמינה שהשם זן ופרנס אותה, הקדוש ברוך הוא מעל הטבע, השתבח שמו. שטויות! קברנים, יש אצלהם מיתון? הפוך, ברוך השם. קברנים אין אצלהם מיתון, הקדוש ברוך הוא שרוצה לתת פרנסה לבן אדם. הוא בעיה בשביל לתת פרנסה לבן אדם. נשים יקרות, אני רוצה רגע לחזור לנקודה שלנו. איך את תשכנעי את הקדוש ברוך הוא שהמשאלות שרשמת, חמש משאלות שביקשת בדף יתקשמו? תשכנעו אותו בבקשה. בחולשה שלו, צניעות. שנשעבד את זה בשביל לעבוד אותו. את מה? את כל מה שהוא ייתן לנו. הכל בשבילו. אתה לא יכול לשעבד. הוא ייתן לי בריאות בשביל לעבוד. תגלה, אנשים פה לא טובים משכנוע. מה זאת אומרת לא טובים משכנוע? תגלה לנו איך. לא, אבל תראי. אתם צריכות... לא רק לחשוב על זה פה, אתם צריכות לחשוב על זה במשך היום. איך אני משכנע, נגיד עכשיו צריכה כסף, רוצה לקנות דירה, יש לך דירה פה בבני ברק? לא, את רוצה דירה? לא כסף. לא רוצה דירה? לא, סבבה לי שכירות. פה לפה אתה משלם כל חודש. אבל עדיפה שזה יהיה שלה, דירה בלי. לא מעדיפה שיהיה דירה שלך, שלא תשלם שכירות? עדיפה שזה יהיה שלי כבר עבור משיח, אני בבית המקדש לא פה. אז בואי, יש שיעור באמונה וביטחון אחרי זה. בטח שלא תקבלי דירה. מה זה? תבקשי עכשיו, עכשיו. יש לך אבא מיליונר, למה את לא מבקשת ממנו עכשיו? הוא יכול לתת לך. ודאי שיכול לתת לך. מה אני רוצה לומר? כדי לבקש מהקדוש ברוך הוא, צריך לשכנע אותו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכולנו. הוא רוצה לתת לכולנו. רק מה? לפעמים היצר הרע משגע אותנו. וכל אדם יש לו את החולשה שלו. אתמול היה פה הרב שלום ארוש. כן? אתם יודעים, כולם מכירים אותו. הוא מדבר על אמונה. אמונה בשם יתברך. מה זה אמונה? אתם יודעות מה זה אמונה? אני אגיד לכם דבר, יש לזה הרבה פנים, אבל פן מאוד, מאוד חשוב באמונה. את מתפללת לקדוש ברוך הוא על דבר מסוים ולא מקבלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לתת לך, למה לא נתתי לך? תבדקי את עצמך, למה לא נתתי לך? אולי משהו עשית לא בסדר. אולי את צריכה לתקן משהו במעשים שלך. אולי יש איזה דבר שאת חלשה בו, ובשביל זה הוא הביא לך את הבעיה הזאת. רק בשביל זה. תסתכלי במה את לא בסדר, תתקני על מנת שנוכל לתת לך. ואותה גברת ממשיכה לצעוק ולהתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, והיא לא מתקנת את מה שהיא עשתה. והקדוש ברוך הוא לא ייתן לה. כי כל מה שהוא נתן לה... לכולם יש מה לתקן. איך? לכולם יש מה לתקן. אז בשביל מה אנחנו פה? אבל איך נדע מה קשור למה? בוא נגיד ככה. קודם כל אצל אישה, צניעות. לא את, לא חושבת שלא. אז למה הוא לא שולח לי? את לא מבקשת בכלל. מה שאני מבקשת? את אמרת, את לא רוצה נראה. אבל משהו אחר. כאילו, הרבה משהו. אין כזה דבר שעוד לא הגיע השאר? יש גם עניין שלא תמיד זה טוב לי. יש בזה בהחלט, יש בזה בהחלט. תראי. אני לא יכול לענות לך בפרוטרוט, כי אני גם לא מכיר, וזה לא פייר שאני אגיד לך דברים שאני לא יודע בדיוק על מה. אבל יש דבר בעולם שהוא ברור. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות רע לבריאות שלו, הוא רוצה שיהיה לך טוב. והוא רוצה לתת לך את מה שאת רוצה שיהיה לך. ואם הוא לא רצה, זה או שהוא טועה או שאת טועה. מי טועה? יפה. מה אני רוצה? לא חושב שם שאני בא להגיד. עכשיו בן אדם למשל, יוסף הצדיק. יושב בבית האסורים, הוא עושה חשבון נפש לעצמו, אומר ריבונו של עולם, אני שהייתי הבן המועדף על אבא, למדתי תורה עם אבא שלי, הרי יעקב אבינו למד את כל התורה כולה עם יוסף, וכשהוא עוזר, הם למדו עגלה ערופה, שככה מספר את הגמרא, הם למדו עגלה ערופה, דיני עגלה ערופה, צדיק יסוד עולם, נאמר על יוסף, צדיק יסוד עולם, קדוש וטהור, למה מגיע לי להיות בבית הסוהר? למה מגיע לו להיות בבית הסוהר? הוא עשה חשבון נפש עם עצמו. אתם יודעים למה ליוסף היה מגיע לשבת בבית סוהר? שלוש עבירות יוסף עבר. הוא דיבר לשון הרע על האחים שלו? איזה לשון הרע? הוא אמר עליהם שהם אוכלים עבר מן החי? שהם מזלזלים בבני השפחות? והשלישי?
עבר מן החי, זה מן השפחות, וגילוי עריות. הוא היה הולך לאבא שלו, כי לא חברו אותה עם אבא. הוא היה מספר ליעקב אבינו, אבא, השבטים אוכלים עבר מן החי. הוא היה רואה אותם כביכול שהם לא הורגים את הבהמה ואוכלים אותה, אלא חותכים עבר מה, זה נקרא עבר מן החי. באים לכבש, חותכים לו רגל ועושים אותו על האש. טוב, זה לא היה נכון. המדרש מספר שהם היו יוצרים עגלים וכבשים בשם המפורש. הם לא היו צריכים, הם היו אומרים שם מפורש והיו יוצרים כמו המהר"ל מפראג. מכירים את הגולם מפראג, את הסיפור של הגולם מפראג? שהוא יצר גולם בשם מפורש? אז הם היו יותר מהמהר"ל מפראג, והם היו, בוראים עגלים ובוראים כבשים, ומזה הם היו אוכלים. והם היו, כשהם באים על העריות, היה חושד בהם שהם עריות, והדבר השלישי, שהם מזלזלים בבני השפחות. שלושה דברים אמר לאבא שלו, ועל שלושתם הוא נענש מידה כנגד מידה. על זה שהוא אמר עריות, באה אליו אשת פוטיפר עם עריות. על זה שהוא אמר שהוא מזלזלים בבני השפחות, הוא נמכר לעבד. ועל הדבר השלישי, עבר מן החי, הם שחטו את הכבש והצבילו את הכותונת שלו, להגיד ליעקב חיה רעה חלתו. אדם לפעמים בעולם שלנו, ואני אומר את זה לנשים, לפעמים האישה אין לה כוח, היא רוצה להתחזק בצניות. היא יודעת שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה, אבל קשה לה, אין לה כוח. מה יניע אותה לכוח הזה? מה יניע אותה לעשות פעולה שהיא נגד? שימי את הקדוש ברוך הוא פה ואת החברות שלך מהצד. שימי את שניהם פה. כשאת רוצה משהו, למי את פונה? לחברות שלך או לקדוש ברוך הוא? במי שווה להשקיע? תגידו לי אתם. אז קדימה. אני לא מדבר באופן איזה. כל אחד יש לו במה להתחזק. כל אחד בעולם יש לו במה להתחזק. אני אומר לכם, רוב האנשים משקיעים במקומות הלא נכונים. אדם הולך לעבוד, הראש שלו מונח בעבודה. אם הראש שלו בעבודה, יהיה בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הפרנסה בשפע. אישה מגדלת ילדים, היא לומדת ספר חינוך ילדים כל הזמן. לומדת ספר חינוך ילדים. אבל היא לא בודקת אם היא מחונכת כדי לחנך את הילדים שלה. אם את לא צנועה, איך תגידי לבת שלך שתהיה צנועה? איך? תראו לכם שאני בא עכשיו מגולח עם איזה בלורית ונעלי שפיץ, ואני מתחיל להגיד לבחורי ישיבות לא ללכת עם בלורית. אדוני הרב, הסתכלת פעם במראה, תסתכל על עצמך. מה אתה אומר לי, את תלך עם בלורית אם אתה יש לך בלורית? כל דבר, אם אני לא נגוע, אם אני יכול לבוא לילד שלי, בואו נשאל אתכם שאלה. אתם יכולות לבוא לילדות שלכם להגיד, ילדות, לא לכעוס? יכולות או לא? מה היא תגיד לך, אמא, אבל אתמול כמעט שברת עלינו את זה. אמא, אתמול במקלחת, וואי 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 וואי, זה משהו... אז איך תנחי את הילד שלך? תפסיקי לכעוס. אל תחפשי את הילד, תחפשי את עצמך. תפסיקי לכעוס, הילד שלך גם מפסיק לכעוס. או שתפסיקי לריב עם אבא ולצעוק עליו כל הזמן כשהוא בא. למה אתה לא שומע בקול אבא? כי את לא שומעת בקול אבא. אבא אומר, תכין לי כוס תה, תכין אתה. זה, תעשה אתה. כל דבר אתה עושה הפוך. אם אנחנו רוצים באמת לחנך, אנחנו צריכים להיות מחונכים. אנחנו אמורים להיות טובים, ובמידה אנחנו נעביר את זה לילדים שלנו. וזה, דרך אגב, אני אומר את זה בלי שום קשר, כעס, נשים יקרות. הכעס, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אתם הורסות את הבית שלכם, אתם לא משתלטות על הכעס. אל תחשבו שהילד זה ספוג. ילד, אמרתי לכם, תדמיינו מישהו שבא לכם בגובה ככה וצורח עליכם בצורה כזו. זה יכול להיות טראומה לכל החיים. ככה הילד רואה את אמא שלו צועקת. הילד כזה קטן, כזה קטן, והוא רואה את אמא, צרחות כאלה. אז הילד מתחבא ומעובר את זה, אבל נכנס לו לתוך הקופסה, פחד, פחד. אבל יש דברים שבאמת יש, כן מצדיק לא לצרוח, אבל כן מצדיק לכעוס על הילד. לצעוק, לא לכעוס. כן, אבל... לצעוק, את מבינה את ההבדל בין לצעוק ללכעוס? לכעוס אתה מוציא עליו את כל הזעם שיש, ברור. יש לצעוק ויש לכעוס. לצעוק זה רק להרים את הקול. בדיוק, להרים את הקול, כנסו להתקלח. או לשבת לאכול, או כל דבר אחר, זה לצעוק. לכעוס לא. רוב הפעמים זה כעס. ברגע שאת כועסת, הרס כל חלקה טובה. את הורסת חלקה, וכשאת כועסת, אני ראיתי אנשים כועסים, הגמרא אומרת, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. אני לא בא להפחיד אתכם, אבל זו אמת.
מה זה כל מיני גיהנום? כולם חושבים שגיהנום, יש סוג של גיהנום אחד. תנור, ויאללה, מכניסים אותו בפנים. יש הרבה סוגי גיהנום. יש גיהנום של קור, קרח. יש גיהנום של חום. יש גיהנום של צעקות. יש גיהנום של שקט. נראה לך שזה טוב. יש גיהנום של חושך. אני לא רוצה להפריע אתכם יותר, תירגעו. יש הרבה סוגי גיהנום. ועל כל ה... מה חשבתם, שאין גיהנום? יש ב... יש ב... וכדאי להיות ילד טוב. על כל עבר, ככה אומרת הגמרא. הגמרא אומרת ש... הגמרא במסכת גיטין מספרת על אחד שהיה לו... הוא העלה בסיאנס את, איך קוראים לו, את ישו, את טיטוס, כל הרשעים. שאל אותם, מה העניינים תגידו לי? או-הו, חם, חם, חם. אז כל אחד שאלו אותו, תגיד לי, איפה אתה שם? זה אמר צוער או תחת, זה מידה כנגד מידה. בקיצור, משהו עשה עבירה וזה מאנשים אותו. טוב, מה זה כל מיני גיהנום שולטים בו? כשאדם כועס, את כל העבירות שבתורה הוא יעבור. כל העבירות שבתורה הוא יעבור. למה? כשאדם כועס הוא מקלל. נכון או לא? השם ירחם ויציל. מה שנקרא, ויפתח השם את פי האתון. הוא מקלל. כשאדם כועס, הוא יכול, חס ושלום, להכות. הוא יכול, לא בא לי להתפלל עכשיו. לא בא לי להתפלל. אפשר לכעוס בלי קלל ולהרביץ? כל כעס זה סדרה אחרה. גם אם זה בלי קלל. בוודאי. כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. את יודעת למה? כי מי שכועס, עכשיו הקדוש ברוך הוא לא מול העיניים שלו. מישהו יצבן אותי עכשיו, נכון? ואתה מתעצבן עליו בחזרה, כאילו הקדוש ברוך הוא לא נמצא. אבל יש אנשים שכבר משגעים אותך. אה, זה לא הקדוש ברוך הוא שם? לא, שאתה לא יכול להיענו לו. הקדוש ברוך הוא שם או לא? ברור. אז גם שם הקדוש ברוך הוא. כמו שאמר רבי נחמן, אפילו ביסטה, שבת אורחס, נשיר חזק זה. שם, בוודאי גם שם, נמצא השם יתברך. מה זה הסתרה בתוך ההסתרה? שמישהו מעצבן, באבו אבו המעצבן. זה הסתרה בתוך ההסתרה. מה זה לתת לו איזה אחד, שחרר לו כמה שיניים מהזה, נכון? יש כאלה אנשים מעצבנים, אומר לך, רבי נחמן, שם, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. מה את מתעצבני? הילד לא שמע בקולך. את צריך להתפוצץ עליו. למה את חושבת שאת היית שומעת בקול אבא שלך? היית שומעת את בקול אבא שלך ואמא שלך? גם אנחנו היינו עושים בלגן. אז על מה אנחנו צועקים? זה נקרא עבודת השם. עבודת השם צריכה, אדם צריך לעבוד על המידות שלו, להיות רגוע. מה זה להיות רגוע? לדעת שבאמת הכל מהשם יתברך, לא כל הזמן יכעוס. ברגע שאנחנו כועסים, אנחנו לומדים את הילדים שלנו לכעוס. ברגע שאנחנו גם מתנהגות חס ושלום שלא בצניעות, אנחנו את הילדות שלנו לא נוכל לחנך לצניעות. תשכחו מזה. איך יש רבנים שמתירים פאות? אין שום דבר צנוע בפאה. תראי, פאה, יש פאות, מה שהרבנים התירו זה הפאות הצנועות. מה צנוע בפאה? לא, לא, יש פאות, במקרה של הדור הקודם. הפאות... קש קצוץ. כן. שיער רגיל, שיער כזה, זה שנראה. אבל יש לצערנו הרב, בדור שלנו, אבל למה אנחנו מדברים עליהם? מה אכפת לך מהם? בוא אנחנו נתחזק. מה אכפת לי מאחרים? בוא אנחנו נתחזק, ניקח את הדברים שאנחנו צריכים להתחזק בהם. ובת ישראל, תדעו לכם, המלחמה שלכם בעולם הזה, אני אומר לכם מעכשיו, זו צניעות. תלחמו בזה, איך תלחמו בזה? תעמיד את הקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, את חושבת שאם לא תהיה צנועה, יהיה לך יותר הצלחה, יותר שמחה, שטויות. ואללה, בן אדם, תקשיבו טוב. לפני 7 שנים, הוא רצה חיפש מזכירה. הוא דתי, מה שנקרא דתי לפי דעתי. הוא כזה דתי בסדר. הוא אמר לי, הוא חיפש מזכירה. אמר לי, הרב, אני חייב מזכירה שנראה טוב. אמרתי לו, מה, מאיפה הגעת? עכשיו, אני, עם התמימות שלי, אני אומר, מה אתה אומר לו שטויות? למה זה? הפוך, חפש איזה אחת. אתה יודע, ממאה שערים, ככה, שאף אחד לא יסתכל עליה. אומר לי, לא, זה טוב לעסקים. בעוונות הרבים, שתבינו איך גברים מסתכלים על זה. שתבינו איזה, איפה המוח המעוות שלהם נמצא. זה טוב לעסקים? טוב, לא רוצה להרחיב בזה. לא שמע בקולי. אמרתי לו, זה אסור מה שאתה עושה. אתה מחטיא את הרבים. זה לא טוב מה שאתה עושה. הבן אדם הזה,
בסופו של דבר, האישה הזאת שהוא הביא, היא האשימה אותו שהוא ניסה לעשות בה כל מיני מעשים, היא סיבכה אותו עד כמעט שהכניס אותו לבית סוהר. מגיע לו. לא בקטע רע. לא, אני מראה לכם, מה אני מראה לך? את יודעת מה אני מראה לך? אתה חושב שחוסר צניעות יביא לך כסף? חוסר צניעות יעשה בדיוק ההפך. אישה הולכת לרעיון עבודה, מתלבשת יפה, למה? היא חושבת שאולי דרך התלבושת הבעל הבית תמצא חן, הפוך על הפוך. תמצאי חן בעיני הקדוש ברוך הוא, הם שטויות. היה אחד שהיה מוכר זהב, מוכר זהב. היה לו איזה משרד, הוא איש עסקים גדול, מוכר במיליונים זהב. וגם כן, הוא חיפש מזכירות והוא אמר לי, הוא בא אליי אחרי זה. אמרתי לו, הוא נפל בהרבה כסף, הוא נפל ב4 מיליון שקל. עקצו אותו. באה איזו אישה, נתנה לו, קנתה ממנו זהב במיליון שקל, נתנה לו צ'ק, הצ'ק עבר. עוד פעם 700 אלף שקל, הצ'ק עבר. עוד פעם, הצ'ק עבר. קנתה את האמון שלו, אחרי זה אמרה לו, תשמע, חודש אני קצת זה, נתן לך לחודשיים. משכה 4 מיליון סחורה, וטסה לרוסיה. עם כל הסחורה של הזהב. טסה לרוסיה, מה שנקרא, קיצה למהדרין. 4 מיליון שקל. הוא בא אליי בוכה שבור ורצוץ. מישהו קישר אותו אליי, אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע, אבל עשית משהו לא בסדר. הקדוש ברוך הוא לא מביא מכה כזאת סתם. הוא אומר לי, לא יודע, אני חושב, אמרתי לו, אולי בכיוון הזה, לא קישרתי את זה לעצמיות. אמרתי לו, יש לך מזכירות? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, לפי מה אתה בוחר את המזכירה? כבר הכרתי את המחלה הזאת. אז הוא אמר לי, זה עושה רושם על הכוחות, לא, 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 לא. הנה 4 מיליון שלך. אתה רוצה להחתיא את בת ישראל? הם עושים מנשים, מבנות ישראל עצמות, עושים מהם מסחרה? כסף אתה עושה מנשים? שמרחם ויציב. איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על זה, אתם יודעות? אל תמכרו את עצמכם בבנזיד הדשים. אתם בנות של מלך. אתם בנות של מלך. אתם צריכות להיות צנועות, ומי שתהיה צנועת בת של מלך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בכפל כפליים עם כל העולם הזה. העולם הזה הוא הבל. כשהילד חולה, אף אדם בעולם, שום בעל הבית בעולם לא יכול לעזור לך לרפות הילד, רק אבא שבשמיים. כשאת מחפשת שידוך, או מחפשת בריאות, או מחפשת ברכה או פרנסה, את פונה לכל מיני אנשים מבחוץ? לאבא שבשמיים. איך אדם, אני אומר לעצמי, כשיש לי הרבה ניסיונות בחיים, שלא תחשבו. אז זקן גם, אני לא גלו, לא התחתנתי, אחד אמר לי, מה, היה לך פעם מוכנת גילוך? הוא אמרתי לו, מה אחרי שאתה נולדתי עם זקן? פעם גם אני הייתי מתגלח, ואז אמרתי, אני גדל זקן. אבל זה לא, אתה, זה, תראה איך זה פרוע, והזקן גודל, וזה. נכון שזה לא נראה שהיה לי פעם את הניסיון הזה, אבל היה לי את הניסיון הזה. אתה צעיר, אתה יודע, כל החבר'ה מתגלחים, סדרים, מתייפיפים, ואתה פתאום נראה איזה יחנה בין זקן בין 50 עם זקן כזה. ואז אמרתי לעצמי, אני עושה חשבון לאנשים, ולא עושה חשבון לא. אני אעשה חשבון לאנשים, ולא אעשה חשבון לא. צפצף על כולם. אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, אני אעשה מה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. ועד היום אני אומר את זה. עד היום אני אומר את זה. יש מקומות שאנשים שאומר דברים קצת קשים, אני יודע שאנשים קמים והולכים. נכון. אבל אני אוהב אותך. יש בן אדם שאני מאוד מחזק אותו, מקרב אותו. כל הזמן אני מעיר עליו הערות מסכן. האמת כבר לא נעים לי ממנו. הוא אומר לי, וואלה, תדע לך הרב, אתה כל הזמן אוהב אותי גם. הוא לא בורח ממני, כי הוא יודע שאני עושה את זה מאהבה. והוא אומר לי, וואלה, אתה יודע, אני בקשר עם הרב ההוא וההוא, והוא מחזיק ממני, אף פעם הוא לא מעיר לי הערות. והרב ההוא וההוא וההוא, אף פעם לא מעיר לי הערות. למה רק אתה מעיר לי הערות? לך אכפת. אמרתי לו, כי אני אוהב אותך ואכפת לי ממך. למה אתה חושב שנוח לי להעיר הערות לאנשים? אני אגיד לכם, כולכם צדיקות, אתם הכי טובות בעולם, אין יותר טובות מכם, תהנו מהעולם, בסדר? אבל זה אני עושה חטא כלפיכם. אתם בנות של מלך מלכי המלכים, אל תיתנו למטומטמים ברחוב, אני אומר לכם את זה בכנות, לטמות אתם בעיניים, עם העיניים שלהם לטמות אתכם. כי המוח שלהם מעוות עם כל השטויות שיש להם ברחוב, המוח שלהם מעוות. מה את חושבת, שהוא מסתכל ואומר רק איזה יפה? המוח שלו הולך למקומות, השם ירחם ויציל. אם הייתי מראה לכם בסרט מה עובר לו במוח, אמרתי לכם, הייתי מוסיף, לא שאל, רעלות, וגם על העיניים משקפי שמש, שלא יראו גם את זה. אבל הרבה משאבית למשל, כי הם אצלנו עדיין גבע מסתכל, מה היה השם? אין לך חטא, אין לך חטא. מה יכולה לעשות מסכנה? כי
כי זה קורה, ומה שהכי עצוב שדווקא זה קורה במגזר החרדי. זה בעיה שלו, זה לא בעיה שלך. זה לא בעיה שלך. את צריכה לעשות מה שאבא שבשמיים עושה. כמובן, לא לבלוט ולא ללכת עכשיו ולעשות, לדבר, לקשקש. מה העניינים? היא נכנסת למשרד? היי קוקי בובי! מה זה קוקי בובי? מה זה הדבר הזה? עכשיו הגבר חושב, אתם צוחקות? יש נשים, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. עכשיו הוא חושב, וואלה, אמר לי בוקר טוב. בטוח, אולי הוא רוצה להתחתן איתי. אתה חושב שזה לא עובד ככה? בן אדם, מוח של גבר, לא רק עליי, אתם לא יודעים מה זה מוח של גבר. מוח של גבר אומר, נראה לי, אוהבת בי, רוצה רק אותי. ואתה תגיד, איפה אתה חי? תראה איך אתה נראה את זה, כאילו, מה זה כזה? הוא חי באשליות שיהיה זה. נשים יקרות. אני קודם כל, אני שמח שאתן שמחות. אבל תהיו צנועות. כי הקדוש ברוך הוא אוהב אישה צנועה. ואישה צנועה זוכה בהכל. את רוצה להיות שמחה. אתם יודעים מה המתנה, מה המתנה הכי גדולה שאני יכול לברך אתכם? אתם יודעות מה המתנה הכי גדולה שאני יכול לברך אתכם? מה המתנה, מי יודע? שמחה. שתהיו שמחות כל החיים. שמחות כל החיים. יודעת מה זה שמחה? מה שלא תהיי בעולם, אם תהיי שמחה יהיה לך טוב. השמחה הזו מי נותן אותה, אתם יודעות? אבא של השמיים. רק אבא של השמיים. תפנו לאבא שבשמיים, תשכנעו אותו במעשים שלכם. אני אומר לכם, באה לי אישה, אמרה לי, הרב, סיפרתי לכם על האישה שהסכימה לקבל שבת? שבוע שעבר סיפרתי את זה. איזו אישה, שיותר נכון, מישהו בא לשאול אותי, אמר לי ככה, כבוד הרב, יש איזה מישהי מבאר שבע, לא יודע, מאזור הדרום, בקיצור. באזור הדרום, שהיא אמרה, העובר שלה הפוך. היא מוכנה עכשיו לקבל עליה לשמור שבת, עם העובר, בתנאי שהעובר יתהפך. מוכנה, היא רוצה שהעובר יתהפך, היא מוכנה לשמור שבת. אז אני בהתחלה היססתי, אחרי זה אמרתי לו, לך תגיד לה, לך תגיד לה, עליי, תקבל על עצמה לשמור שבת והעובר יתהפך. עכשיו, אני לא איזה בבא ברוח הקודש, לא אני בא עכשיו כאילו בזה. איך עשיתי את החשבון שידעתי? אבא שבשמיים מחכה לילדה הזאת, אני לא יודע בת כמה, עם סביבות ה-20 ו-30, הוא מחכה ל-30 שנה שתשמור שבת. הוא מייחל לרגע הזה שאותה גברת תשים כיסוי ראש. הוא מחכה יום-יום, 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 אומר ביתי מתי. אני מחכה לך. אם אני בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, הבת הזאת שאתה מחכה ל-30 שנה, הנה, עכשיו היא תשים כיסוי ראש, תהפוך לה את העובר, יהפוך לה או לא יהפוך לה? הקדוש ברוך הוא מייחל לרגע שהבת שלו תשמע בקולו, תשימי עלייך כיסוי ראש, תשימי עלייך בגד צנוע. תבקשי ותקבלי! הוא בא אליי אחרי זה, אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. התהפך העובר. אמרתי לו, אבל היא שומרת שבת? כן, אבל היא רק מדברת בטלפון. היא שומרת שבת, אבל היא לא יכולה בלי לדבר בטלפון. נשים, מה? גם ברכה? מה תקבלי על עצמך? טוב, אחרי השיעור תגידי לי. אבל קבלה חזקה. סבבה. סבבה? סבבה. אז הוא אמר לי, היא שומרת שבת, אבל רק מדברת בטלפון. רציתי להפחיד אותו. תגיד לה, שאם היא לא רוצה שהוא יתהפך בחזרה, תגיד לה בטלפון. בסדר, ברוך השם, אני לא... זה אומר, לפחות לא מדליקה אש, לא נוסעת באוטו, הרווחנו כבר, הרווחנו עוד בת של מלך, חזרה בתשובה, לא שומרת, שומרת שבת, השתבח שמו לעד. קדוש ברוך הוא רוקד, אומר לפמליה שלו, מלאכים, תראו, הבת שלי אחרי 30 שנה מכסת הראש שלה. איזה שמחה לקדוש ברוך הוא. מה שתרצי תבקשי. מה שתרצי בעולם, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, זה כמו אדם עכשיו שמסרו לו הבן שלו אחרי 30 שנה מצא. מלך, אומר, מה שתבקש ממני עכשיו אני נותן לך. אני ראיתי את זה בעיניים עשרות פעמים. אבל תבקשו, אבל תעשו גם. תשכנעו את אבא שבשמיים, אל תסתכלו על אף אחד בעולם, רק על אבא שבשמיים. מי שתסתכל על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יסתכל עליה בכפל כפליים. בכפל כפליים. ישועות, במה שתרצי תקבלי. אני מבטיח לכם. אבל תשכנו את אבא שבשמיים. שמתן לכם ששון ושמחה, אנחנו עכשיו נחלק את הזה וישארו באמונה.